בעולם שבו כולם ממהרים קדימה, יש אדם אחד שבוחר לעצור, לחקור, להטיל ספק. קוראים לו בר, בר השוואה. יס! הדשא שלי יותר ירוק ב3 גוונים מהדשא של ארנון. תאכל קש ארנון, הדשא שלי יותר ירוק מהדשא שלך! בר משווה הכל, וכשאני אומר הכל, אני מתכוון להכל הכל. אמרתי מספיק פעמים הכל? שומע את זה, קובי? זה מסתובב במהירות של 1.5 מח יותר. אותי לא יערבבו. זה אולי בריח אורן, אבל לזה יש הקצפה הרבה יותר מפנקת. אותי לא יסבנו! מרקם פה לקוי, קובי. יש פה התנגדות של 4 ניוטון למטר. אותי לא ימרחו. בר הוא אומן ממלאכת ההשוואה, גיבור הנתונים והאביר למי יש יותר, עד שזה מגיע לכסף האמיתי שלו. אז זאת ההלוואה שלך, התאמנו ריבית במסלול קבוע, רק תחתום כאן, כאן וכאן. רגע. לחתום עם העט הזה או עם העט הזה? כי העט הזה יותר ארגונומי. גם הסאונד שלו הוא יותר... אז הוא כבר לא משווה. אל תהיו בר. מהיום כשצריכים הלוואה, משווים בקפטן קרדיט. תגיד, אתה השווית בקפטן קרדיט קודם? אל תכנס ככה סתם, הם מסנברים אותך שם ומתים בחינם.